בוא נדבר על שר. איך זה, איך זה להכיר חבר כל כך טוב לחיים בריאליטי כזה, דמיינת משהו כזה? המתנה שלי. מצאנו באמת אחד בשנייה אמת. אני רואה שאתם גם מסתובבים הרבה היום, הבת זוג שלו לא מקנה קצת? שלי אותם. אבל הקשר שלכם נראה סופר קרוב. חברה טובה. חברה טובה שלך? אתם בקשר? אני חברה מאוד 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 טובה של שר, ואני מכבדת את... את זוגתו, אבל נראה לי שהוא לא פה כדי שאני אענה על השאלות האלה במקומו, אז אני מעדיפה להמשיך הלאה.